אז אני שירה, אני בת 28, ואני דאטה אנליסט בצוות הגלובלי של Customer Support Analytics. הצטרפתי ל-Just It Takeaway לפני כשנה וחצי. אז אני רואה את עצמי ממשיכה להתפתח בחברה, הגעתי לחברה בעצם בתור ג'וניורית, וכבר היום אני בתפקיד אחר. מה שמשאיר אותי בחברה זה האתגר. לפני כחודש הצטרפתי לצוות חדש, ואנחנו רק מקימים את הצוות, אז יש פה הרבה עבודה. כשחיפשתי עבודה, היה לי מאוד חשוב לעבוד בחברה שהדאטה שאני אתעסק בו הוא יהיה דאטה נגיש ומובן. אנחנו מתעסקים בלקוחות, בהזמנות, בשליחים, ולכולנו יצא להיות לקוח שרוצה לקבל שירות טוב מחברת משלוחים. זה היחס של החברה הוא מאוד מאפשר. הוא גם נותן את המקום ללמוד ולהתפתח ולצמוח יחד עם החברה, וגם נותן מקום ליוזמות אישיות של אנשים מהחברה.